לעשות? הפרטים הראשונים שאפשר למסור זה שמחבלים השתלטו על אוטובוס שנסע מצפון לכיוון תל אביב. תוך כדי נסיעה ירו לכל עבר. הצלחנו לעצור את האוטובוס מול עיר המכונית. מה קורה, סבא? אהלן. מה הולך? הכל טוב. אנחנו נמצאים פה מעל מטולה. מצפוננו העמק הירוק היפה זה עמק עיון, מרג' עיון. למעשה באזור הזה התחיל מבצע ליטני. בשנות ה-70, במסגרת אירועי ספטמבר השחור, גורשו ארגוני הטרור בהם אש"ף מירדן והתמקמו בלבנון. לבנון הייתה במלחמת אזרחים, והמחבלים ניצלו את המלחמה כדי להשתלט על דרום לבנון, משם הוציאו פיגועים לכיוון ישראל. ומצור הפליגו לכיוון ישראל מתוך מגמה לעשות מה שיותר הרג בתוך המדינה. 11 מהם מגיעים אזור מעגן מיכאל, ממשיכים לכביש החוף, משתלטים על אוטובוס ועל מונית, עד שהוא נעצר לבסוף על ידי כוחות של המשטרה באזור צומת גלילות של היום. באירוע הזה נהרגו 35 ישראלים. סבא, אתה יודע, קראתי הרבה על מבצע ליטני ועל מה שקרה שם, ויש לי הרבה תהיות, כמו מה עשיתם בזמן הזה? מה זה ראשית חוכמה? באיזה טנק היית? איך המלחמה הייתה? איך ניהלתם אותה? טוב, ראשית, השם של המבצע בהתחלה היה ראשית חוכמה. זה השם שהמחשב הוציא. אחר כך, כשהמבצע התרחב, אז שינו את זה למבצע ליטני. בחטיבה היו 3 גדודים, גדוד 53, גדוד 71, גדוד 74, וצירפו אלינו גם גדודים אחרים. שאלת לגבי טנק, היה לנו טנקי צנטוריון שוט. אז מה, סבא, גמרנו? אני מספיק בקיא בכל העניין? מה פתאום? אתה עכשיו רק מתחיל, חביבי, זה קיבלת רקע. עכשיו אתה מכיר אותי, לא מהיום, נכון? ואתה מוכן מראש. כן, הכין אותי מראש. יש לך פה רשימה של כל המג"דים שהיו בחטיבה באז. אתה תלך אחד אחד, אתה תראה, אולי סבא מספר פה סיפורי מעשי.